להפריע. הוא לא הזכיר את המילה ראש ממשלה. אבל הוא לא אמר ראש ממשלה. שמתנהלת עם יותר איזונים ובלמים כמו חקירה של איש ציבור, לא משנה מי הוא, לאו דווקא ראש הממשלה. ככל שמדובר באיש ציבור ברמה הלאומית, אז זה כמובן אפילו היועץ המשפטי לממשלה. כלומר, אין פעולת חקירה שלא שוזפים את העין שלה, גם החוקרים עצמם, גם בכירי המשטרה, וגם פרקליטה מלווה על צוות שלה, שבדרך כלל פרקליטה בכירה בחקירות כאלה, וגם פרקליט המדינה, וגם היועץ המשפטי לממשלה. הסיטואציה שחקירה כזאת מזדהמת בגלל גחמה של מאן דהוא לא קיימת. לא מדובר פה בזה משהו שזה חוקר עושה במחשכים. מדובר בחקירות שמתנהלות ברגישות המקסימליסטית ובצדק רב.